אם נמשיך לחשוב באותם המושגים המסולפים, אז זה ימשיך, אבל משנת ומשני הצדדים, ככה זה יהיה. זה מושגים מסולפים, ובגלל המושגים המסולפים האלה, יש כוח למילה. זה מושג מסולף שגורר מחשבה מזויפת ובלתי נכונה, ואנחנו בתוך מעגל סגור. קודם כל, להחזיר לעצמנו מושגים נכונים. אי אפשר להגיד על רצח עם שואה, אי אפשר להגיד על עם ילידי, לקרוא לו פלסטינאים. פלסטינאים זה בא מהמילה עברית פולש, כובש. איך יכול להיות? אי אפשר לקרוא לעם העברי יהודי. יהודי זה דת, זה שבט, זה ממלכה, זה אזור. פשוט מאוד, על מנת לרפא את עצמנו, קודם כל, לדבר נכון. אנחנו לא צריכים לחיות על החרב. אנחנו נלחם אם תוקפים אותנו, אבל אנחנו נפיץ את האמת. במקביל, בתקווה שיום יבוא והאמת והצדק ינצחו. האמת היא דבר כל כך גדול ומסובך שיקח להסביר לאדם את האמת. כמה זמן הוא צריך ללמוד, או יש איזה רמז לאמת הזאת? כל זמן שידרש, זה לא משנה, כי מאותו רגע שאתה מתחיל בתהליך, יש תאוצה בתהליך. מאותו רגע שאתה מתחיל לומר את האמת, אז לאט לאט היא גודלת. לא, זה לא אריתמטי, אלא זה אקספוננציאלי. זאת אומרת, זה הולך וגודל. אפשר להתחיל להגיד את האמת. צריך להתחיל להגיד את האמת. אחת, לא להסכים יותר שהכוח מקנה זכות. לא להסכים יותר שאלימות ודיכוי יקנו זכות. גם פלסטינאים הסכימו איתך מיד. לא. לא, לא. שניים, בכל סכסוך להתחיל בנקודת האפס שלו, כדי להבין אותו. איפה נקודת האפס של הסכסוך? איזה סכסוך? של היהודי, ישראלי, ערבי, פלסטיני. נקודה בנינו, כאשר הכובש הרומאי אימפריאליסטי גירש אותנו, או דיכא אותנו, או שביטל את עצמאותנו. זה נקודת אפס. משם נתחיל. משם אנחנו נתחיל. ואז נדע מי התוקף, מי הכובש, מי אגרסיבי, מי התוקפן, מי המגן, מי המתגונן, מי המגיב. ובכל סכסוך, אך ורק תמיד, תחילתו, נקודת האפס. באיזה שנה? תחילת הסכסוך שלנו. האפס שלנו, הישראל. האפס שלנו, אמרתי לך, זה הכיבוש הרומאי של ארצנו. בהגליה. חלק הגליה, חלק דיכוי, חלק איבוד עצמאותנו. זה נקודת האפס. משם אנחנו נתחיל את השיחה. מכאן אנחנו נתחיל את השיחה עם בשיח שלנו. לא אחרי. העיקרון השלישי, הוא שתמיד, תמיד לחתור לצדק, תמיד, וזה אומר לדבר נכון. תמיד לחפש מהן המושגים האותנטיים, המקוריים, האמיתיים, כאשר אנחנו מדברים בין שני אנשים.